You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away. היי, שמי כביר וברוכים הבאים לערוץ החדש שלי, מאסטר מיאמרו. בערוץ אני אעלה גיימינג כמו לדוגמה GTA, סיסקו, פרו, טרטג' ועוד משחקים. התוכן בערוץ שלי יהיה מצחיק. אני פתוח לרעיונות. טוב, זה הכל לבינתיים. למרות שלא העליתי משהו, אשמח לסאב ולייק על הסרטון, ונראה אתכם בפעם הבאה.